יש עוד איזשהו חלק שהוא הקונדסון, דווקא הצד החיובי של הקונדסון, שיש דיירת שהיא... כן, אז יש בעצם... לה הרבה מוטיבציה טובה. נכון, לה. זה לא קונדסון, זו דרדסית. ומקרה אמיתי לחלוטין של משקיעה שקנתה בית, ונכנסה לגור בתוך הבית מישהי שהשאיפה שלה להיות מעצבת פנים. היא לקחה בית שהוא במעמד בינוני נמוך, והפכה אותו לוואו, אתה נכנס לבית, אתה אומר, וואו, זה כמו איזה אולם תצוגה של חנות רהיטים, וזה פשוט היה מרשים, היה שם מרתף יפהפה, וכניסה וסלון, והכל, היא השביחה את כל הבית, והיא לא ביקשה על זה כסף, והיא שילמה את השכירות בזמן, והכל טוב, ואנחנו פשוט היינו בהלם, וזה פשוט היה תענוג, עד היום היא שם דרך אגב, היה תענוג לראות את זה. זה מקרה טוב. היה מקרה אחר שהוא היה קצת פחות נעים? כן, קונדסון מי... שהוא לא כזה טוב? כן, כן, כן. אני קורא לזה שכן כקונדסון, או קונדסון שכן. קראנו מקרה שבעצם הכנסנו דיירים לבית והכל היה בסדר, והשכנים של אותו בית בעצם הביאו כלבים, 14 כלבים, 14. וזה היה לא פשוט, כי הם עושים מלא מלא רעש, בעיקר רעש, וגם הכל פתוח, אז מלא כלבים שרצים לך בסביבה זה מאוד מאוד לא נעים. הדיירים של הבית שלנו, של, ה... של המשקיע, עזבו את הבית, לא רצו לגור שם, וגם לא היה קל למצוא דרך אגב דיירים, אבל מצאנו דיירים, הכל הסתדר בסוף, כן ההתמודדות הייתה לא פשוטה, היינו צריכים ללכת לעירייה, להגיש תלונה, להביא תמונות בזמנים שונים שהם ביקשו לפי הבירוקרטיה שלהם, שבאמת בבית הזה יש המון כלבים, והם בעצם טיפלו במקרה הזה. דרך אגב, במקרה כזה, אחד הדברים שרצינו לעשות זה למכור את הבית, אבל אם אתה מבין שזאת השקעה, ואתה אומר, אוקיי, יש לי דבר לא צפוי, אז במקום ישר למכור, להגיד, אוקיי, העסקה בסך הכל טובה, איך מתמודדים עם הבעיה הזאת ספציפית, ואחד הדברים שאלינו כאן, פשוט לבנות גדר. שתפריד בין שני הבדים והבתים, וזה יפתור את הבעיה. אז זה מקרה פחות נעים, נקרא לזה ככה. מקרה שיונתן אמר לי שצריך לקרוא לזה קונדסון boots on the ground. נכון. אני רוצה שתספר אז על מה בדיוק מדבר. נכון, יש לנו נכס, אנחנו עושים אחד מה... הרבה יזמים מכירים את זה, גם משקיעים שמשתפים אותם, בעצם אתה עושה אינספקשן לבית, ואתה בעצם עושה ניתוח לסביבה, ומחליט אם כן ללכת או לא ללכת על עסקה. ואחד מהדברים שהטרידו את המשקיע שלנו, הוא מסתכל ואומר לי, יונתן, תקשיב, יש מסילת רכבת מאוד קרובה לבית, זה נראה לי משהו שיפגע לנו בלהכניס דייר או בערך של הבית, מה אנחנו עושים? במקרה הזה היה לנו דייר בתוך הבית שגר. אז boots on the ground, פשוט אמרתי לאיש שלנו, סע לשטח, לך דבר עם הדייר, וזה מה שהוא עשה, הוא נסע לשטח, דפק בדלת, אמר לדייר, תקשיב, קודם כל, אתה מרוצה? הוא אומר, כן, אני מאוד אוהב לגור פה ואני גר כבר כמה שנים ואני גם מוכן למות בבית, שזה... מעולה בשבילנו. ודבר שני, אמרנו לו, תקשיב, יש פה מסילת רכבת, אז הוא כזה הסתכל על, על מה אתה מדבר. וברצה הגורל, באותו שלב שהוא גם שאל אותו, עברה רכבת. אז חוץ מלשמוע חלש, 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 שהם היו בחוץ, בגינה, את הפעמונים של, של השער שמתרומם, לא שמעו שום דבר. זה נראה מאוד קרוב, לא שמעו כלום. וזה בכלל לא היה אישו. במקרה הזה, אבל אני כן יכול להגיד לכם, שאתה מסתכל אפילו בגוגל מאפ, אתה רואה את המרחק, אתה אומר, בוינה, זה נראה אישו. וזה קורה לי דרך אגב עם כבישים ראשיים לפעמים. כי אנחנו הוגעים לישראל, עכשיו צריך לזכור ששם זה הרבה בתים פרטיים, אז אין לך משהו שמחזיר את הכל. באזור שיש לך הרבה בניינים, יש כביש, זה פוגע בבניין, זה מחזיר את הכל, ואז באמת זה מרעיש הרבה יותר. אז סתם נחמד לשמוע את זה מהשטח. לא הייתה שום בעיה, הבית עד היום עובד, דרך אגב. אחד הסיפורים המרתקים שיונתן סיפר לי עליהם, זה קונדסון שהוא רוצח סדרתי. כן, אז זה מצחיק. וכשאתה שומע את זה, אתה לא מאמין, אז אתה נתקל בזה, ואתה אומר, וואלה, באמת זה אמיתי. יש לכם אוכלוסייה גם בארץ וגם בחול, שאין מה לעשות, הם חרטטנים. זה לא אומר שהם לא בסדר, אבל הם חרטטנים גדולים. וקורה לא פעם שהדייר מתקשר ואומר, תשמע, סבתא שלי נפטרה, אז אני אשלם שבוע הבא, או משהו קרה לאחותי. קרה לנו מקרה ש... מצחיק, שדייר פשוט כמעט שני סבבים כבר הרג את כל המשפחה שלו בגלל עיכובים של תשלומים, אבא שלי נפטר, אבא שלי בית חולים, זה חבר'ה, אמיתי לחלוטין, ושאתה שומע זה אתה מתחיל לצחוק, בסוף הוא משלם דרך אגב, אז זה סתם פשוט לא נעים כי אתה צריך לרדוף אחריו, כי חברת ניהול לא נעים עם המקרים האלה, אבל זה גם קורה.